ככל שאנחנו יותר בהרגל ובמחשבות, אנחנו בכלל לא קוראים את המציאות. אין לנו שום קריאה בתוואי שטח. למה? אנחנו מונעים כמו איזה רובוט מהדפוס. אז אין לנו שום מיומנות לראות את המציאות כמו שהיא. אנחנו באים מהעבר ומביאים את העבר למציאות, ואנחנו, מה שמופיע לנו בהרגל, מהעבר, מעבר אותנו לראות את המציאות. זה כמו אנחנו רואים את המציאות דרך פילטר של העבר, זה אומר אנחנו לא רואים את המציאות. אנחנו, זה מעוות. ככה זה קורה עם האמונה. כשאני רוצה להיות צודק ואני לא רוצה להיות חופשי, באותו רגע אני בכלל, אני מעובר על ידי אמונה מהעבר. מה זאת אומרת, אמונה והרגלים ומנהגים מהעבר שאני משליך אותם לעתיד? לא, אני מלביש אותם על מה שקורה. אני מלביש אותם על המציאות. אני לא, בעצם, אני לא נמצא, יש איזה גוסט, איזה רוח שהלבישה את עצמה, זרקה את עצמה על המציאות, והיא מסתירה לי את המציאות. אני לא, אני רק רואה אותה. ואני, בגלל שהיא נראית אחד עם המציאות, אני בכלל לא רואה את המציאות. אז זה נראה לי שהיא המציאות, וזהו. זה כמו פאטה מורגנה. נראה שיש המים, והמים והאדמה, הם גם המים מסתירים את האדמה, רק אין מים בפאטה מורגנה. אין שם מים. זה בדיוק מה שקורה. המחשבה מלבישה את עצמה גם על מי שאני וגם על המציאות, וזהו, אני לא רואה את המציאות. אתה יכול לתת דוגמה מהחיי היום-יום? על הלבשה כזו? זה יכול להיות דפוס שפועל, ואתה מפרש משהו קיצוני שקורה בגלל הרשמים שיש לך על הדפוס הזה. אם אני מבינה נכון, אני לא יודעת. זה כל אמור, אמור לא אמור. מה? כל אמור או לא אמור זה... אני ראיתי את זה עם הכיסא. אוקיי. זה מה שאני ראיתי. אני רגיל להביא כיסא או להיכנס, או יש לי רעיון שאני אמור לה... ואני לא רואה. וגם אם אני רואה, אני עוד נצמד אליו. אני לא באותו רגע... לא עוזב. כי ההרגל הוא... אני כבר, זה כבר נכנס, אני במומנטום עם זה, וככה זה. זה הכי פשוט. זה מה שאני ראיתי על עצמי. כן, על התודעה, זה לא אפילו, לא על עצמי. על התודעה. ככה היא מתנהלת. וזה יכול להיות עוד דוגמה. התודעה עושה משהו אוטומט, והדבר השתנה, והיא רק מתוך רגל היא ממשיכה לעשות את זה, פתאום היא קולטת את זה. הדבר הזה כבר לא נמצא. מה? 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 בסדר, אני זה למשל לנסות לפתוח את הדלת של הבית עם השלט של האוטו, או לעשות ככה, קטע רגיל. זה יכול להיות. זה רעיון. פעם... תיארת מצב של נוכחות, ששמעת שבמצב נוכחות, אז אתה... אתה יודע איך לתאר את זה, תיארת כמה דברים שכן קורים במצב של ערות, נוכחות, לא של ערות, ש... אז זה מצב שאתה חווה רק את עצמך. גם אם דיבור קורה, גם אם העיניים ממשיכות לראות, והחוויה הזו זה שקט, וזה לא במערכת יחסים עם כלום, וזה לא מושפע משום דבר, וזה... רק מודע לעצמו.
זה חסר תגובה, זה חסר תנועה, זה חסר העדפה, זה חסר רצון, זה חסר שיפוטיות. זה ללא, זה היעדר התנגדות. אז אם שמים לב, הכל זה שלילה. הכל זה... רואים שוב ושוב. כן, כל הדברים שחסרים בעצם. זה קנייה. זה לא, קבלה. לא עוד פעם. זה קבלה. זה התודעה, היא מלבישה את זה, את מה שהיא מדמיינת שזה, אז היא מקטלגת את זה כקנייה. וזה לא קשור. אז זה מהנקודת מבט של התודעה, אז יהיה... חוסר, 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 זה אומר, אז זה כלום. מה נשאר? אז נשאר הכל מלא, בלי כל ה... בלי תגובתיות, בלי שיפוטיות, בלי התנגדות, בלי קטלוג. נשאר משהו מלא. זה אומר, ברגע שמסירים את חוסר השלמות, השלמות בעצמה, נשארת לעצמה. זה נקרא מה שהפעם תיארת, לנקות, לא חוסר, לנקות. נכון. פשוט לנקות. מילה יותר מתאימה, ככה אני מרגיש יותר מלדדת לי. כן. כי הדימוי גם זה אגם שהוא מכוסה בירוקת. היא לא צריך להביא עכשיו מים לאגם. הוא כבר, המים נמצאים באגם. רק כשהירוקת מכסה את האגם, אין מים, לא רואים את המים, ואז אומרים, הירוקת לבדה, היא זאת שקיימת, היא קיימת בפני עצמה. לוקחים אבן, זורקים את האבן על הירוקת, פתאום האבן עוברת דרך הירוקת, נפתחת, או פותחת הירוקת, ואז מה שרואים, מתגלה המים. רק מה, הירוקת עדיין מחוברת אחת עם השנייה, ומספיק תחוסה וצופה, טק, נסגרת מחדש, ואין מים. רק יש את הידיעה שיש המים, אז כל מה שנדרש עכשיו זה להסיר את הירוקת, זה לא להביא מים. כן? ללא המים לא תהיה ירוקת. וירוקת לא יכולה להתקיים ללא המים. אז ללא מי שאתם, אין מחשבות. וכל עוד יש מחשבות, הן מופיעות בתוך מי שאתם. אם הן גונבות את תשומת הלב מעצמכם, רק תראו שהמחשבות הן לא אמיתיות, וזה לא מי שאתם, ואז עצמכם נשאר לבדו, שלם, מלא, מושלם, ללא התחלה, ללא סוף, זה אומר נצחי, חסר גבולות, זה אומר תמיד חופשי, זה אומר לא מושפע משום דבר, וזה גם ממשי, כי זה... חוויה ישירה של עצמכם היא ממשית, היא לא דבר דמיוני. הדמיון נח בתוך הממשות עצמה. מה זה לא מושפע משום דבר? משום דבר שאני רואה, שומע, רואה, מרגיש? כאילו... משום מחשבה, רגש או תחושה. משום... עוד פעם, מחשבה, רגש? זה לא מושפע. הדמיון? לא. מי שאת? לא מושפע ממחשבה, רגש ותחושה, זה אומר, לא מושפע מחשבות. מכלום. כל היקום הרי, היקום נתפס במחשבה, נכון? כן. היקום נתפס כחוויה פיזית בגוף הפיזי. זה אומר, מכל היקום. אז ממחשבה ורגש? מחשבה ותחושה. שזה אומר מגוף ומחשבה. זה אומר מכל החפצים של העולם, נכון? כי כל החפצים, איפה חווים אותם? חמשת החושים. לא צריך ללכת כל כך רחוק בשביל להבין את זה, לחפות את זה.